פרשת שבוע, פרשת האזינו. זכור ימות עולם בינו שנות דור ודור. שאל אביך ויגדך, זקניך ויאמרו לך. אומר רש"י, זכור ימות עולם, מה עשה בראשונים שהכעיסו לפניו. בינו שנות דור ודור, דור אנוש שהציף עליהם מי אוקיינוס, ודור המבול ששטפם. דור אנוש זה היה עוד הרבה לפני המבול, שגם כן הם הכעיסו את השם, כמו שמבואר ברמב״ם בתחילת הלכות עבודה זרה, הוא מסביר את זה, שהתחיל אז ענייני עבודה זרה בדור אנוש שהציף עליהם מי אוקיינוס ודור המבול ששטפם. דבר אחר, לא נתתם לבבכם על שעבר. בינו שנות דור ודור, להכיר להבא שיש בידו להטיב לכם ולהנחיל לכם ימות המשיח והעולם הבא. זאת אומרת, לפי הפירוש הראשון ברש"י, גם זכור ימות עולם וגם בינו שנות דור ודור, זה הולך על העבר. בזכור ימות עולם רש"י מפרש בכללות, זכור ימות עולם מה היה בראשונים שהכריזו לפניו, בינו שנות דור ודור זה בפרטות יותר, דור אנוש ודור המבול. זה לפי פירוש ראשון ברש"י. אבל לפי פירוש שני ברש"י, זכור ימות עולם זה הולך על הדורות הקודמים שהכעיסו לפניו, ובינו שנות דור ודור זה להכיר להבא שהקדוש ברוך הוא רוצה להיטיב לנו, להביא לנו את ימות המשיח ואת העולם הבא. אבל ממשיך הפסוק ואומר, שאל אביך ויגדך, זקניך ויאמרו לך. מה זה שאל אביך ויגדך, זקניך ויאמרו לך? אומר רש"י, שאל אביך, אלו הנביאים שנקראו אבות, כמו שנאמר באליהו, אבי אבי רכב ישראל. זקניך אלו החכמים ויאמרו לך את הראשונות. יש כאן ברש"י דבר שיש לו הרבה משמעות להבנת הרוחניות של הדברים. שאל אביך, מה הכוונה כשכתוב פה בפסוק שאל אביך ויגדך זקניך ויאמרו לך? אומר רש"י, אביך אלו הנביאים שנקראו אבות, כמו שנאמר באליהו, אבי אבי רכב ישראל. איפה זה כתוב באליהו? בספר מלכים ב', בהסתלקותו של אליהו והליווי שאלישע ליווה אותו. אז נראה שם קצת את העניין בפרטות, כי יש לנו הרבה הרבה מה ללמוד מזה. כתוב שם במלכים ב' פרק ב', ויהי בעלות השם את אליהו בסוערה השמיים, וילך אליהו ואלישע מן הגלגל, ויאמר אליהו אל אלישע, שב נא פה כי השם שלחני עד בית כל. ויאמר אלישע, חי השם וחי נפשך עם עזבקה. וירדו בית כל. זאת אומרת, אליהו הלך להסתלק מן העולם, לעלות לשמיים, כמו שאנחנו יודעים שאליהו הנביא הלך חי לשמיים. אז לפני זה הוא ביקש לאלישע לעזוב אותו, הוא רוצה ללכת לבד. אז אלישע בשום אופן לא רצה לעזוב אותו, אמר, חי השם, חי השם וחי נפשך עם עזבקה. וירדו בית כל. ויצאו בני הנביאים אשר בית כל אל אלישע ויאמרו אליו, הידעת כי היום השם לוקח את אדונך מעל ראשך? ויאמר, גם אני ידעתי אחשו. הם ידעו את זה, בני הנביאים. בני הנביאים, הכוונה תלמידי הנביאים. תלמידי הנביאים נקראים בנים. זה דומה למה שרש"י כאן אומר, שהנביא נקרא האבא, אבי אבי, כמו שהוא אמר לו, גם בני התלמידים שלו נקראים בני הנביאים. הם ידעו את זה, היה להם, מאיפה הם ידעו את זה? היה להם רוח הקודש, הם היו גם כן בעצמם נביאים. הגם שזה הסוד, אפילו אליהו לא אמר את זה לאלישע. כשאליהו אמר לאלישע לעזוב אותו, הוא לא אמר לו, אני הולך להסתלק מן העולם. אמר לו, כי השם שלחני עד בית כל. הם ידעו את זה בנבואה. אומר רש"י, ואמרו אליו, הידעת כי היום השם לוקח את אדונך מעל ראשך? אומר רש"י, את אדונך ולא אדוננו, מלמד שהיו שקולים כאליהו. התלמידים האלו של אליהו הנביא היו יותר חשובים בנבואה באותה שעה מאלישע.
ולכן הם היו, אמרו לו אדונך, לא אדוננו, הם היו שקולים באותה דרגה של נבואה כמו אליהו, דרגה עצומה. ממשיך הפסוק, ויאמר לאליהו אלישע, שב נא פה, שוב הוא מבקש לו לעזוב אותו, כי השם שלחני יריחו. ויאמר חי השם וחי נפשך עם עזבך ויבואו יריחו. קודם זה היה בבית כל, עכשיו הם הגיעו, הוא לא הולך ליריחו, שיעזוב אותו שוב פעם. לא, הוא ממשיך איתו, שוב נשבע, ויאמר חי השם וחי נפשך עם עזבך ויבואו יריחו. ויגשו בני הנביאים אשר ביריחו שוב פעם, בני נביאים אחרים, קודם זה היה בני הנביאים שבבית כל, עכשיו בני הנביאים שביריחו. ויגשו בני הנביאים אשר ביריחו אל אלישע ואמרו לה, וידעת כי היום השם לוקח את אדונך מעל ראשך? ויאמר גם אני ידעת, ויאמר גם אני ידעתי איכשהו. ויאמר לו אליהו, שב נא פה שוב פעם, כי הוא מבקש לעזוב, כי השם שלחני ירדנה. ואומר חי השם וחי נפשך עם עזבך, והלכו שניהם. ג' פעמים ביקש אליהו לאלישע לעזוב אותו, פעם אחת כשהוא היה בדרך לבית כל, פעם שנייה כשהוא היה בדרך ליריחו, ופעם הבאה כשהוא היה בדרך לירדן, והוא לא מוכן לעזוב אותו. וחמישים איש מבני הנביאים הלכו ויעמדו מנגד מרחוק, ושניהם, דהיינו אליהו ואלישע, עמדו על הירדן. ויקח אליהו את הדרתו ויגלום, הוא עשה אותה כמו כריכה, קרח את זה, ויקה את המים ויחצו הנה והנה ויעברו שניהם בחרבה. זאת אומרת, היה נס פה שהירדן נבקע לשניים. ויהי כעוברם, ואליהו אמר אל אלישע, שאל, שאל מה את? ואליהו אמר אל אלישע, שאל מה אעשה לך? ויהי כעוברם, ואליהו אמר אל אלישע, שאל מה אעשה לך בטרם אלקח מאמך. אליהו שאל את אלישע, מה אתה מבקש? ויאמר אלישע, והנה פי שניים ברוחך אליי, תיתן לי כוח כפליים ממה שיש לך. איך אפשר כזה דבר שאליהו ייתן לאלישע יותר ממה שיש לאליהו? אז באמת אומר הפסוק, ויאמר, הקשית לשאול. אומר רש"י, מה זה, מה הקשית לשאול? אי אפשר לתת לך יותר ממה שיש לי בידי, איך אני יכול לתת לך כפול ממה שיש לי? הוא מבקש לו שיהיה לו כוח רוחני כפליים מאליהו. אז ממשיך אליהו ואומר, ויאמר הקשית לשאול, אם תראה אותי לוקח מאיתך יהי לך חן, ואם אין לא יהיה. מה הכוונה? הכוונה היא כזאת, בשעה שאליהו יעלה לשמיים, בשעת העלייה עצמה הוא מקבל כוח גדול מאוד, אז הוא יכול לתת לאלישע בלי גבולות. ויהי הם ההולכים הלוך מדבר, והנה רכב אש וסוסי אש, ויפרידו בין שניהם, ויעל אליהו בסערה השמיים, ואלישע רואה והוא מצעק, אבי אבי רכב ישראל ופרשיו, ולא ראה הוא עוד, ויחזק בבגדיו ויקרם לשניים קרעים. זה הפסוק שרש"י אצלם בפרשת האזינו מביא, על מה שכתוב שעל אביך ויגדך זקניך ויאמרו לך. אומר רש"י, מי זה אביך? זה הנביאים, שכתוב שאלישע אומר, אבי אבי רכב ישראל ופרשיו. עוד מקום יש שזה כתוב על אלישע עצמו, כשאלישע נפטר כתוב במלאכים ב' בפרק י"ג, שהגיע אליו יואש מלך ישראל, לכן בית פרק י"ג, ואלישע חלה את חוליו אשר ימות בו, וירד אליו יואש מלך ישראל ויבק על פניו ויאמר, אבי אבי רכב ישראל ופרשיו. ויאמר לו אלישע, קח קשת וחיצים, ויקח אליו קשת וחיצים. ויאמר למלך ישראל, הרכב ידך על הקשת, וירכב ידו, וישם אלישע ידיו על ידי המלך. ויאמר פתח החלון קדמה ויפתח, ויאמר אלישע ירא ויור, ויאמר חץ שועה להשם, חץ שועה בארם, והכית את ארם באפק עד קלה. מה זה העניין שהנביאים נקראים אבות? למה הם נקראים הנביאים אבות? הכוח של האבא ובנו, הקשר הרוחני ביניהם, מבואר באריזל בשאר הגלגולים, שהעניין הוא שיש בבנים ניצוץ נשמה שעובר אליהם דרך האבות. זה כוח רוחני שניתן בבנים מהאבות, ולא זו בלבד, אלא גם הרבה שפע רוחני שבא לה בכל החיים, זה בא דרך הנשמות של האבות.
וזה באמת העניין שאנחנו, בזכות שאנחנו הבנים של אברהם, יצחק ויעקב, אנחנו עם ישראל, כמו שמפורש בחומש דברים, שכל הכוח של עם ישראל זה בזכות שאנחנו הבנים של אברהם, יצחק ויעקב. מה המעלה הגדולה שאנחנו הבנים שלהם כבר עברו אלפי שנים מהם, אלא שיש בתוכנו ניצוצות מהם. בסתם אנשים פשוטים, אני לא יודע עד כמה דורות עוד יש משמעות לניצוץ מסבי סבים של אלפי שנים, אבל אצל האבות הקדושים שהיה להם עוצמות רוחניות גדולות מאוד, עד לסוף כל הדורות יש משמעות גדולה מאוד לניצוצות שעוברים מנשמותיהם מדורי דורות לכל עם ישראל. גם הנביאים, זה לא רק שהם היו מלמדים תורה לעם ישראל, אלא הם היו משפיעים כוח רוחני לכל יהודי ויהודי בעם ישראל, ולכן הם נקראים אבות. כעת בפסוק אצלנו במלאכים ב', אלישע אמר לאליהו הנביא, אבי אבי רכב ישראל ופרשיו. הוא היה תלמיד מובהק שלו. אבל ברש"י אצלנו בפרשת האזינו, שאומר על מה שכתוב שעל אביך ויגדך זקניך ויאמרו לך, שאביך זה הנביאים, אז מבואר שהנביאים נקראים אבות של כל עם ישראל. אבל עדיין זה לדורות שהיה את הנביאים. מי אומר לנו לדורות הבאים? ובפרט שעיקר השם אבות לדורות מבואר בגמרא במסכת ברכות, שאומרים אבות רק לאברהם, יצחק ויעקב. אז ודאי שיש בחינה שבהם רק אברהם, יצחק ויעקב נקראים אבות, כמו שאומרת הגמרא שאין קוראים אבות אלא לאברהם, יצחק ויעקב. אבל יש כאן עוד כוח. כתוב באלישע שכשהסתלק לשמיים, עלה לשמיים אליהו הנביא, אז מה כתוב שאלישע אמר? ואלישע רואה והוא מצעק, אבי אבי רכב ישראל ופרשיו. נו, ואלישע רואה והוא מצעק, אבי אבי רכב ישראל ופרשיו. מה הכוונה? מה זה המילה מצעק? אין כמדומני בתנ"ך בשום עוד מקום את המילה הזאת. ואם אנחנו באים לתרגם את המשמעות של המילה מה זה מצעק, לכאורה מצעק זה לא שהוא צועק, אלא הוא עושה שאחרים יצעקו. ואיך זה? הרי אליהו ואלישע היו לבד, הם היו כאן ממש שניהם לבד, לא היה שום מישהו איתם. אז מה זה ואלישע רואה והוא מצעק, אבי אבי רכב ישראל ופרשיו? אלא הכוונה, אלישע הנביא, גם הוא הרי היה נביא, ולא סתם נביא, נביא גדול. ובשעה הזאת, זה השעה שבה הוא קיבל את הכוח הגדול של ינה פי שניים ברוחך אליי, כוח יותר גדול ממה שהיה לאליהו הנביא לפני שהסתלק. אלישע באותו שעה נתן כוח של התקשרות לדורי דורות, לכל הדורות, לעם ישראל, באליהו הנביא. זה ואלישע רואה והוא מצעק לכל ישראל לדורי דורות, אבי אליהו הנביא, אבי אבי רכב ישראל ופרשיו. ואנחנו רואים באמת שאליהו הנביא זה נביא במיוחד, שיש התקשרות לכל עם ישראל לדורי דורות איתו. והרבה הרבה דברים אנחנו רואים את זה. המקום הראשון שאנחנו רואים את זה, אין לי הראשון, אבל אחד המקומות שאנחנו רואים את זה, בסוף הנביאים, הסיום ממש, יש לנו התנ"ך מחולק תורה, נביאים וכתובים. הסיום של הנביאים זה בתריעשר, והסיום של התריעשר זה במלאכי. אז בפסוקים האחרונים של מלאכי, מה כתוב? הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא, וישיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. אז יש לנו כאן שני דברים כתוב בפסוק. דבר ראשון, עצם הדבר, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא, ואחרי זה וישיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. אומרת הגמרא במסכת עירובין דף מ"ג עמוד ב', שכוונת הפסוק הזה שיום אחד לפני הגאולה, לפני שיבוא המשיח, יום אחד קודם יבוא אליהו הנביא ויבשר את הגאולה. מכאן לקוח העניין שאנחנו יודעים תמיד שאליהו הנביא הוא זה שצריך לבוא ולבשר לנו את הגאולה, מהפסוק הזה, עם הפירוש של הגמרא
במסכת עירובין דף מ"ג עמוד ב'. אז זה כבר דבר כוח שאנחנו רואים לאליהו הנביא לדורות. אבל עוד דבר כתוב, שמה הוא יעשה? והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. יש כוח, אליהו הנביא יהיה זה שיחזיר את, יש לו את הכוח להחזיר לעם ישראל, את עם ישראל בתשובה להשם לקראת ביאת המשיח. ובאמת היה כוח גדול לאליהו הנביא, היה כוח גדול לאליהו הנביא לעשות את זה כבר כבר בחייו. במלאכים א' פרק י"ז פרק י"ח כתוב שמה, כשאליהו אסף את את עם ישראל להר הכרמל, והעם היו אז הרבה מהם עובדים עבודה זרה, ואליהו ניסה להשתדל להחזיר אותם בתשובה, אז הוא הוריד להם אש מהשמיים בדרך נס, ואז כל העם, וירא כל העם ויפלו על פניהם ויאמרו, השם הוא האלוקים, השם הוא האלוקים. הוא החזיר את עם ישראל בתשובה שיעזבו את העבודה הזרה על ידי נס גדול של גילוי שכינה, והכוח הזה יש לו לדורות גם אחרי שהוא עלה לשמיים. אז אלישע קישר את עם ישראל לדורות לקבל את השפע מאליהו הנביא, בבחינת אבי אבי רכב ישראל ופרשיו. מה הדברים האלו נוגעים לנו למעשה? כתוב ברבנו יונה בספר שערי תשובה בתחילת הספר בדף הראשון, שהקדוש ברוך הוא עוזר לחזור בתשובה עזרה למעלה מדרך הטבע. הוא מביא את זה מהפסוק, ומל השם את לבבך ואת לבב זרעך. הקדוש ברוך הוא נותן, גם אם יש דברים שאדם רוצה לחזור עליהם בתשובה, עד היום הוא היה נכשל בהם, והוא עושה חשבון שבדרך הטבע אין לו אפשרות לחזור מהם בתשובה. הוא לא יכול, במה פירוש אין לו אפשרות לחזור עליהם בתשובה? הרי עיקר התשובה זה להפסיק להיכשל. הוא לא יכול להפסיק להיכשל בהם. היצר הרע חזק מאוד, הוא כבר התרגל כך, הוא כבר מתחילת החיים שלו כך, הסביבה כך, המצב כך, אין לו אפשרות להתנתק מזה. אומר רבנו יונה, הקדוש ברוך הוא יעזור לו עזרה למעלה מדרך הטבע לחזור בתשובה. זה דבר גדול מאוד שנוגע לנו לימים האלו. צריך לדעת שיש עזרה למעלה מדרך הטבע לבן אדם לחזור בתשובה. זה נכון בכל עת ובכל זמן, אבל בפרט זה נכון בימים האלו של עשרת ימי תשובה, שעליהם אומרת הגמרא במסכת ראש השנה בפרק ראשון, שכתוב בפסוק, דרשו השם בהימצאו כראו בהיותו קרוב. אומרת הגמרא, מה זה דרשו השם בהימצאו? יש זמן שהוא יותר מצוי, הקדוש ברוך הוא נמצא תמיד, קראו בהיותו קרוב. מה, לא תמיד הוא קרוב? הרי כתוב קרוב השם לכל קורא ולכל אשר יקראו באמת. אומרת הגמרא, נכון, תמיד הוא מצוי, תמיד הוא קרוב, אבל יש זמנים שזה יותר מצוי ויותר קרוב. איזה זמנים זה? איזה זמנים? זה עשרת ימי תשובה, כך אומרת הגמרא. אז בפסוק שהגמרא מביאה, מה כתוב? דרשו השם בהימצאו כראו בהיותו קרוב. זה הזמן לדרוש אותו ולקרוא אליו. אבל זה לא רק לגבי לדרוש ולקרוא, כי מיד ממשיך הפסוק הלאה ואומר, אחרי דרשו השם בהימצאו כראו בהיותו קרוב, מה הפסוק הבא? יעזוב רשע דרכו וישאב אין מחשבותיו, וישוב אל השם וירחמו ואל אלוקנו כי הרבה לסלוח. זאת אומרת שהקרבה הזאת שהשם יתברך קרוב אלינו בעשרת ימי תשובה יותר מבשאר השנה, למה זה נותן לנו עוד? את הכוח של יעזוב רשע דרכו וישאב אין במחשבותיו. אם בכל השנה, אומר רבנו יונה בספר שערי תשובה שבנו, שהקדוש ברוך הוא עוזר לאדם לחזור בתשובה עזרה למעלה מדרך הטבע, גם דברים שאדם לא יכול בדרך הטבע לעשות אותם, הוא ייתן לו הקדוש ברוך הוא עזרה למעלה מדרך הטבע לעשות אותם, בעשרת ימי תשובה
זה בהרבה הרבה יותר. זה הזמן שאז ביותר נותן הקדוש ברוך הוא את הכוח לקיים את מה שנעבר, יעזוב רשע דרכו וישאב את מחשבותיו. אנחנו צריכים לראות, להשתדל, נשאר לנו ימים אחדים מעשרת ימי תשובה, ארבעה ימים, שישי, שבת, ראשון ושני, לראות איך את הימים האלו באמת לנצל לחזרה בתשובה מאוד מאוד. מה העניין הזה נוגע לעניין של אליהו הנביא שהבאנו? כתוב על אליהו הנביא, הבאנו את הפסוק, והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. כתוב בספרים שיש כוח אם אדם לפעמים רוצה להשתדל להחזיר אחרים בתשובה. הדבר ראשון, אני מגביל את מה שאני אומר, שכל מה שאני מדבר בלי נדר בעד זה, הכוונה עד כמה זה הכל באופן כשר. אני לא מדבר שאחד ילך למקומות מקולקלים לחפש שם אנשים שצריך להחזיר אותם בתשובה וידרדר את עצמו. אני מדבר בפירוש מה שמזדמן לבן אדם באופן שבלי חס וחלילה לדרדר רוחנית. כל אדם, המכירים שלו, אלו בכל אופן שהוא שזה בלי ירידה רוחנית, על זה אני מדבר. אז צריך, כתוב בספרים שגם על זה אדם יכול לקבל עזרה למעלה מדרך הטבע. גם על זה, גם דברים שאדם בדרך הטבע אין מציאות שהוא יצליח להחזיר אותם בתשובה, עוזרים לו בזה מהשמיים למעלה מדרך הטבע. על עצמו הבאנו על זה את הרבנו יונה, שאומר את זה בפירוש בדף הראשון של ספר שערי תשובה, שגם דברים שבדרך הטבע אדם לא יכול לחזור בתשובה, עוזרים לו מהשמיים למעלה מדרך הטבע. אבל זה נכון לא רק על עצמו, אלא גם על הכוח להחזיר את האחרים. וזה, יש מהאופנים שאדם זוכה לזה על ידי שמקבל, כשהוא משתדל בזה, הוא מקבל ניצוץ של אליהו הנביא. כי אליהו הנביא, כמו שהבאנו, היה לו כוח גדול בהחזרה בתשובה. ויש לו את הכוח הזה לדורי דורות, כמו שהבאנו מסוף ספר מלאכי שכתוב עליו, והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. אז כשאדם משתדל בזה, הרבה פעמים זוכה שנכנס בו ניצוץ מהבחינה הזאת של אליהו הנביא, ועל ידי הניצוץ הזה הוא מקבל כוח גדול בהחזרה בתשובה, וגם כוח לדברים שלמעלה מדרך הטבע. גם דברים שבדרך הטבע לא היה בידו להחזיר בתשובה, לא היה ביד אותם אנשים שרוצה להחזיר אותם לחזור, הוא מקבל את הכוח להחזיר אותם. אז כל אדם ישתדל לראות גם דבר ראשון על עצמו, כמה שיותר לחזור בתשובה, גם מה שיכול לקרב את האחרים. יש לנו בעשרת ימי תשובה, השתי הימים הראשונים זה שתי הימים של ראש השנה, והיום איך אולי מישהו להשתיק אותם, שתי הימים הראשונים של עשרת ימי תשובה זה שתי ימים של ראש השנה, והיום האחרון זה יום הכיפורים, וביניהם יש לנו שבעה ימים. השבעה ימים האלו זה כשבעת ימי השבוע. אומר האריזה על בספר שער הכוונות שיש כוח בשבע ימים האלו לתקן כל יום כנגד אותו היום. דהיינו, היום אנחנו נמצאים ביום שישי, ליל שישי, לתקן על ידי זה את ימי שישי ולילי שישי של כל השנים, כל מה שהיה עד היום. שבת, לתקן את כל השבתות, וכן הלאה וכן הלאה. אז אנחנו צריכים לראות איך את הימים שנשארו לנו, אנחנו עכשיו ליל שישי ויום שישי, ידוע באריזל בשער הכוונות, בשער רוח הקודש, אומר שששת הימים של כל שבוע מכוונים כנגד ששת הספירות, כמו בספירת העומר, חסד, גבורה, תפארת, נצח, עוד יסוד, בשבת מלכות. אז אנחנו צריכים לדעת, יום שישי זה היום שמכוון כנגד היסוד, ואנחנו יכולים בזה לתקן ביום שישי הזה, בליל שישי הזה, על כל השנים כולם, את הבחינה של ליל שישי ויום שישי, ובפרט לתקן את בחינת היסוד. אז להשתדל מאוד הלילה הזה ומחר, לראות איך באמת כל אדם, איך להיות אותם בעלייה רוחנית כמה שיותר, כמה שיותר להחליט החלטות בלי נדר באמת, איך לתקן את עצמו בכל הדברים בכלל, ובפרט בעניינים האלו של מידת יסוד. מידת יסוד הכוונה לעניינים של טהרת המשפחה והעניינים של הקדושה והצניעות. הדברים האלו הם יסודות הכי גדולים שיש.
רבנו החזון איש זצ"ל אומר שעיקר מה שהאדם בא לעולם זה בשביל לתקן את העניינים האלו של מידת יסוד, העניינים של שמירת הקדושה והצניעות, והעניינים של שמירת כל ההלכות של טהרת המשפחה. אז זה צריך מאוד מאוד תמיד להשתדל, אבל בפרט עכשיו שזה 10 ימי תשובה, בפרט שאנחנו נמצאים בליל שישי, שכמו שאמרנו זה היום בשבוע שמכוון כנגד הדברים האלו, אנחנו צריכים להשתדל לראות איך כמה שיותר באמת להתחזק בדברים האלו. ושבת, לראות איך בשבת הזאת לתקן את כל השבתות. הרי שבת זה יום קדוש מאוד, בעצם שבת צריך להיות יום של עלייה רוחנית. אז דבר ראשון, במה שנוגע לשמירה של כל ההלכות של השבת, להיזהר מכל הדברים, מכל דבר שיש איזה צד של נדנות של מכשול באיסור, הכל להשתדל בכל כוחנו, להשתדל בכל כוחנו כמה שיותר לשמור את כל ההלכות. אפשר לבקש להם לעבור הלאה בערך, נסה אולי בכל אופן לבקש להם, תגיד להם שיש כאן שיעור, שילכו קדימה. על כל פנים, אז לשמור את כל ההלכות של השבת היטב. מי שעד היום לא זכה לשמור את השבתות, זה הזמן עכשיו לקבל על עצמו את שמירת שבת לכל החיים, ובפרט לפחות את השבת הזאת, שבת של 10 ימי תשובה. זה הזמן הכי הכי טוב לקבל על עצמו את שמירת שבת. אם יש מי שעד היום לא שמר, להתחיל לשמור. גם מי ששמר, להקפיד יותר בהלכות. הרי יש כל כך הרבה פרטי הלכות של הלכות שבת, להשתדל ללמוד בלי נדר כמה שיותר הלכות שבת. אם אדם רוצה לשמור את השבת, אז דבר ראשון את מה שהוא יודע שיקיים, אבל חשוב מאוד שילמד את ההלכות, לדעת מה מותר, מה אסור, כמה שיותר, כמה שיותר לשמור את ההלכות בדקדוק. אבל מלבד זה גם להשתדל שהשבת תהיה כמה שיותר בעלייה רוחנית, כמה שיותר להתפלל בכוונה בשבת הזאת, כמה שיותר ללמוד תורה בשבת הזאת. כתוב בבן איש חי ששעה אחת של לימוד תורה בשבת יש לה כוח גדול כמו המון המון שעות בימות החול, כי בשבת הנשמה מחוברת, כי בשבת הנשמה מחוברת למקום יותר גבוה בשמיים. אז בשבת הנשמה מחוברת למקום הרבה יותר גבוה, אז לראות איך בשבת הזאת כמה שיותר כמה שיותר להרבות בלימוד התורה. והעיקר הגדול של השבוע הזה זה מצוות התשובה. מצוות התשובה זה מצווה בכל יום ויום בחיים, כמו שיש לנו בתפילה מדי יום ביומו אנחנו מתפללים והחזירנו בתשובה, ומדי יום ביומה אנחנו מתפללים והחזירנו בתשובה שלמה לפניך. אבל הימים האלו מראש השנה עד יום הכיפורים זה ימים שבמיוחד הכוח שלהם גדול לחזרה בתשובה, כמו שהבאנו מהגמרא במסכת ראש השנה, שהגמרא מביאה את הפסוק שכתוב דרשו השם בהימצאו קראו ביותו קרוב. אומרת הגמרא, מתי זה הזמן של דרשו השם בהימצאו קראו ביותו קרוב? אומרת הגמרא, זה הזמן במיוחד בעשרת ימי תשובה, שזה הזמן לחזור בתשובה. וכבר הבאנו מהרבנו יונה בספר שערי תשובה, שאומר רבנו יונה שהקדוש ברוך הוא נותן כוח לאדם לחזור בתשובה למעלה מדרך הטבע. ומהי התשובה? אומרים הרמב״ם בהלכות תשובה והרבנו יונה בספר שערי תשובה שהמצווה של חזרה בתשובה כוללת בעיקרה 4 דברים, שני דברים ביחס לעבר ושני דברים ביחס לעתיד. ביחס לעבר, דבר ראשון, להצטער על כל העבירות שנכשלנו עד היום, ודבר שני, להתפלל להשם יתברך שיסלח לנו על העבירות שנכשלנו עד היום. ושני דברים ביחס לעתיד. הדבר הראשון, לתקן את דרכנו. כל הדברים שעד היום נכשלנו, כל העבירות שעד היום נכשלנו, להחליט מכאן והלאה אנחנו לא רוצים להיכשל. אם עד היום נכשלנו בכל לב יודע מרת נפשו כל אחד ומה עד היום נכשל, להחליט מכאן והלאה אני יותר לא רוצה להיכשל. ודבר שני, לעתיד, להתחנן להשם יתברך שייתן לנו את הכוח באמת איך לתקן את דרכנו מכאן והלאה. אז זה 4 דברים, 2 על העתיד ו2 על העבר. על העתיד, הדבר הראשון, לתקן את דרכנו.
מה שעד היום נכשלנו, להחליט שאנחנו רוצים להפסיק להיכשל. ודבר שני, להתחנן להשם יתברך שייתן לנו את הכוח להפסיק להיכשל. ושני דברים על העבר, להצטער על מה שנכשלנו בעבר ולהשתדל לתקן את ולהתחנן להשם שיסלח לנו על העבר. מה החלק הכי קשה מכל ארבעת הדברים האלו? מה החלק הכי קשה מארבעת הדברים האלו? מה החלק הכי קשה מארבעת הדברים האלו? זה לתקן את דרכנו. לשנות את ההתנהגות זה קשה מאוד לבן אדם. מה באמת נותן את הכוח לבן אדם לשנות את דרכו? אז נספר בלי נדר סיפור שכתוב בחז"ל במדרש רבה בסוף פרשת תולדות, שמהסיפור הזה נבין מאיפה אנחנו יכולים לקחת את הכוח לשנות את דרכנו. חז"ל מספרים במדרש רבה בסוף פרשת תולדות סיפור על בית המקדש. יש לנו בירושלים את הכותל המערבי, אחרי הכותל המערבי יש לנו את הר הבית, שם היה בית המקדש המקום הכי קדוש בעולם, שם היה בית המקדש המקום הכי קדוש בעולם. ולפני בערך 1940 שנה הגויים כבשו את זה והחריבו את זה, והשם יתברך עתיד לבנות לנו את זה בעזרת השם שוב, ואנחנו מתפללים שזה יהיה מהר. מספרים חז"ל, כשכבשו הגויים את בית המקדש, לפני שהם החריבו אותו, הם רצו להשפיל את עם ישראל. מה הם עשו? הם רצו שהראשון שיכנס לגנוב בבית המקדש יהיה יהודי, להשפיל את עם ישראל שמישהו מתוכם נכנס לגנוב במקום הכי קדוש בעולם. כמובן שהיה מאוד קשה למצוא יהודי שיסכים לעשות כזה דבר בשעה כזו קשה לעם ישראל. רק הרגע נוצחו במלחמה, הוא רואה את החברים שלו שוכבים פצועים הרוגים על ידו, והוא ייכנס לגנוב בבית המקדש במקום הכי קדוש בעולם? מי מסוגל לעשות כזה דבר? אף אחד. אבל הם מצאו הגויים יהודי אחד שהסכים לעשות את זה. קראו ליהודי הזה יוסף משיטה. הוא נכנס לבית המקדש והוא גנב משם המנורה. כשהוא יצא ביקשו להגויים, בוא תיכנס פעם נוספת, תגנוב עוד משהו. אמר להם, לא, לא מספיק שהכעסתי את השם יתברך פעם אחת, להכעיס אותו פעם שנייה, אינני מסכים. הם התחילו לנסות לפתות אותו בהרבה כסף, בתפקיד חשוב, בשום אופן הוא לא מסכים. הם התחילו לאיים עליו במוות, בייסורים קשים ומרים, אם הוא לא ייכנס, והוא לא מסכים. הסוף היה שהוא לא נכנס, והם באמת הרגו אותו במיטה קשה. הם ניסרו אותו במסור שמנסרים בו קרשים. וכשהם היו מנסרים אותו הוא היה צועק, אבל מה הוא צעק? הוא לא צעק כואב לי, הוא צעק אוי לי שהכעסתי את בורי, אוי לי שהכעסתי את בורי. הוא הצטער על שקודם הוא נכשל. נשאלת השאלה, איך אדם יכול לעשות כזו מהפכה? וברגע רגע קודם הוא בעצמו הסכים בלי שהכריחו אותו להיכנס לבית המקדש לגנוב בשביל להרוויח את המנורה, רגע אחר כך הוא היה מתהפך. קודם הוא היה בשיא הרועה, כמו שאמרנו, בשעה כזו קשה לעם ישראל שחברים שלו שוכבים פצועים והרוגים, הוא נכנס לבית המקדש לגנוב. רגע אחר כך הוא נהיה הצדיק הכי גדול שיכול להיות, מוכן להרג ונהרג בשבילו להיכשל. איך אדם עושה כזו מהפכה? כדי להבין את התשובה לשאלה הזאת אנחנו צריכים להבין קודם מה זה הבן אדם בכלל. האדם מורכב מגוף ונשמה. את הגוף כולנו מכירים ורואים, הנשמה אנחנו יודעים שהיא קיימת, כל ההבדל בין אדם חי לאדם מת זה הנשמה. אבל מה זה הנשמה? זה רוב העולם לא יודעים. אומר רב משה חיים מצאטוס אצל הרמח"ל, היה מגדולי המקובלים לפני יותר מ-250 שנה, אומר, נגיד קצת משל אולי כדי להבין את דבריו. יש לנו שמש ומהשמש באים קרני השמש. אם אנחנו שמים קרש באמצע קרני השמש, אחרי הקרש אין המשך לקרני השמש, על כל פנים לחלקים הנראים לעין. למה? כי קרני השמש אין להם מציאות מצד עצמם, רק מה שהם מקבלים מהשמש. אם שמת קרש באמצע קרני השמש, אז אחרי הקרש אין להם איפה לקבל, אין מאיפה לקבל, אז אין קרני שמש. אומר הרמח"ל, אותו דבר הנשמה, אבל לא מהשמש אלא מהשם יתברך.
כל המציאות של הנשמה זה אור רוחני קדוש שבא מהשם יתברך ונכנס לתוכנו. בתוך כל יהודי ויהודי ולא יוצא מן הכלל יש נשמה קדושה שהיא אור רוחני שנמשך מהשם יתברך. אומר האריזל שלכן הנשמה של כל יהודי יותר קדושה אפילו ממלאכים. אם היו אומרים לנו שניפגש מחר עם מלאך, לא היינו נרדמים כל הלילה מרוב התרגשות. אומר האריזל, בתוך כל אחד ואחד מאיתנו, בתוך כל אחד ואחד מעם ישראל, יש נשמה שהיא יותר קדושה אפילו ממלאכים. נשאלת השאלה אם ככה, איך יכול להיות שיהודי קשל בעבירה? איך יכול להיות שיהודי אפילו ירצה לעשות עבירה? אם יש בתוכנו נשמה כל כך קדושה, היה צריך שיומם ולילה רק נרצה לעשות טוב, רק נרצה להתקרב להשם יתברך. אומר אריזל נכון, זה באמת מה שהנשמה רוצה. אלא מה? כשהקדוש ברוך הוא שולח את הנשמה לעולם, הוא שולח את השני מלווים רוחניים שהם היצר הטוב והיצר הרע. ופה יש טעות גדולה לאנשים. אני שואל אנשים, תגיד לי, מה הנשמה שלך, טובה או רע? הם אומרים חצי חצי, יש יצר הטוב ויש יצר הרע. אומר האריזל חס וחלילה, הנשמה היא כולה קודש, היצר הטוב והיצר הרע זה רק מלווים שמלווים את הנשמה. הנשמה עצמה רוצה לעשות רק טוב, אם היא רוצה לעשות רע זה מהמלווה שנקרא היצר הרע. אם היצר הרע הוא לא חלק מהנשמה, אז למה הוא מתערב בעניינים שלנו? מה המטרה שלו להכשיל? אומר האריזל, לכל יהודי שמור בשמיים שפע רוחני, שבשפע הזה תלוי ההצלחה גם בעולם הזה וגם בעולם הבא. כוחות הרע רוצים לגנוב מהשפע הזה. איך הם יכולים לגנוב מהשפע הזה? זה לא להקים חברת פריצה, אלא אם חס וחלילה הם מכשילים את האדם בעבירה או עוצרים אותו מלעשות מצוות, אז הם יכולים לקבל כוח לגנוב מהשפע הזה. יוצא שכשהיצר הרע בא להכשיל את הבן אדם, לפתות אותו לעשות עבירה, כל המטרה שלו זה להזיק לבן אדם, כל המטרה שלו זה להרע לבן אדם. זה לא לטובתו. אבל אם היצר רק שבא להכשיל את הבן אדם בעבירה היה אומר לו, בוא תחלל שבת כי אני רוצה לגנוב לך את השפע, אז אף אחד לא היה שומע לו. אז היצר הרע עושה רמאות, הוא משקר את הבן אדם כאילו זה לטובתו, ולא זו בלבד, אלא הוא משקר את הבן אדם כאילו הוא חלק ממנו. הבן אדם כשהיצר הרע מפתה אותו לאיזה עבירה, נדמה לבן אדם כאילו הוא בעצמו רוצה להיכשל. הוא לא מבין שהוא לא רוצה להיכשל, ויש פה אויב שמנסה להכשיל אותו. זה שתי הרמאויות של היצר הרע. אחד, הוא מרמה את הבן אדם כאילו הוא מתכוון לטובתו בזמן שהוא מתכוון לרעתו, ודבר שני שהוא מרמה את הבן אדם כאילו הוא חלק ממנו. ממש כמו במלחמה שהאויב שולח חיילים מחופשים כמו חיילים של הצד השני כדי שהם יוכלו לחדור לכל המקומות. ואם האדם חס וחלילה נמשך אחרי היצר הרע ומתנהג לא טוב, אז מה קורה? לא שהנשמה מתהפכת להיות רע, אי אפשר להפוך את הנשמה של יהודי לרעה, כמו שאי אפשר להפוך מים לנפט, אי אפשר להפוך את הנשמה של יהודי לרעה. הנשמה של יהודי לעולם נשארת קדושה, לעולם נשארת טובה. אלא אם חס וחלילה היצר הרע מצליח להסיט את הבן אדם ללכת בדרכים לא טובות, אז הנשמה נהיית שבויה בידי כוחות הרע, והיא משרתת את האויב. והבן אדם לא מבין את זה, הבן אדם לא מבין שהאויב עכשיו משתמש בו נגד טובתו. ברגע שהבן אדם מתחיל להבין את זה, ברגע שהבן אדם מבין שבאמת הנשמה שלו רוצה להיות קדושה, הנשמה שלו רוצה להיות טהורה, ורק האויב מנסה לפתות אותו, זה נותן לבן אדם את הכוח להתגבר, זה נותן לבן אדם את הכוח להתמודד נגד היצר הרע. כי להילחם באויב, ברגע שהוא יודע שזה אויב, יש לבן אדם כוח גדול. עכשיו נחזור להבין את הסיפור של יוסף משיטה. שאלו איך הוא יכל לעשות כזו מהפכה ברגע אחד. רגע קודם הוא היה בשיא הרוע, פתאום הוא נהיה כזה צדיק גדול. התשובה היא, כשהוא יצא מבית המקדש עם המנורה, הוא עשה חשבון הנפש עם עצמו, אני יכול להיכשל בכזה דבר? איך הנשמה שלי הגיעה לכזו הידרדרות? אז הוא הבין, זה לא הנשמה, זה אויב שמקיף את הנשמה. זה אויב שמקיף את הנשמה, ואנחנו צריכים להילחם באויב הזה. ברגע שהוא הבין את זה, ברגע הוא יכול לעשות מהפכה עצומה. הדברים האלו נוגעים לכולנו.
כולנו מצד אחד כל כך רוצים להתקרב להשם יתברך, כל כך רוצים להתחבר להשם יתברך, מצד שני יש לנו ניסיונות של כל מיני רצונות אחרים, ואנחנו לא מבינים מה הבלגן שקורה בתוכנו. ואז כיוון שאנחנו לא מבינים, אז אנחנו מתנהגים חצי חצי. אנחנו צריכים לדעת ולהבין, הרצונות הטובים שיש בנו להתקרב להשם, זה אנחנו, זה הנשמה שלנו. וכשבאים רצונות חס וחלילה לכיוון הפוך, זה האויב שמנסה להילחם בנו, ואנחנו צריכים להילחם בו בכל הכוח, לא לוותר לו בשום אופן. ברגע שבן אדם מבין שזה אויב, הוא מקבל כוחות, הוא לא צריך להתהפך. זה לא להתהפך, זה להבין, עד עכשיו הפכו אותך, ועכשיו תהיה אתה בעצמך, תהיה מה שאתה. זה כמו שבוי שלא ידע שהוא שבוי והיה משרת את האויב. ברגע שהוא מבין שהוא שבוי אצל האויב, הוא נלחם באויב. גם אנחנו צריכים להבין, כל הזמן שאנחנו היינו שבויים בידי יצר הרע, והיינו שבויים, זה לא שהנשמה שלנו הייתה רעה, הנשמה שלנו הלכה נגד הכוח שלה. ברגע שאנחנו מבינים שזה אויב, אנחנו מקבלים את הכוח להילחם בו ולהתחבר להשם יתברך בכל כוחנו. אז אנחנו צריכים לראות בימים האלו איך באמת לתת לנשמה את העוצמה הרוחנית האמיתית, להתקרב להשם יתברך בכל הכוח, בכל היכולת, להיות דבוקים ומחוברים להשם יתברך. השם יעזור שנזכה כולנו כמה שיותר להתקרב להשם יתברך, כמה שיותר להתחבר להשם יתברך. השם יעזור שנזכה כולנו לבניין את המקדש מרבי אמנו אמן, לבריאת משיח צדקנו מרבי אמנו אמן.